אוהב בצהריים את כל הדבר. עם התמונה הזאת, אחי, מהקבוצה. נו, תביא. פעם זה מה שביעים. וואו, אני לא יודע אם מתגעגע. לווק סטריט. איך זה היית למגיע לזה? סתום. מוכן? כן. ראית. בטח שלא הייתי. קיסריה שאני שקט את הבובה, נותן. נותן. נהג. כמה אני לימדתי? 190. הנה, 180 הוא הגיע. נכון? זה שהגעתי לקיסריה. תשמע, נותן אני אומן. לא, זה קל, כי לא נסעתי בחיים מהירות כזאת. אני גם הייתי עונה על זה, נודה. למרות שכאלה. לא. הנה זה. איפה השנייה? שם, אחי, ראיתי אותה, לא מצליח להגיע אליה.